שלום וברכה, יום שלישי, אני מניח שכבר ערב, אז זין לחשוון, תשפ"ו. כבר עשינו הקלטה אחת היום, אבל אתמול פספסנו, אז אנחנו משלימים היום פעם שנייה. אז בהקלטה הקודמת, אני דיברתי על איך יש בעיות, הצגתי שני בעיות עם הרעיון הזה, שהשם נתן למשה, יחד עם המצוות, שהוא נתן לו גם פירוש בעל פה. ואני הבאתי שתי בעיות או קשיים עם הרעיון הזה. הראשון היה בעיה ספרותית, טקסטואלית, ואני רוצה לחדד אותו היום קצת בהקלטה הזאת, ולהגדיר שזה בעצם בעיה של עקביות, כן? הבעיה היא כזאת, משה כותב את ספר התורה, והוא בוחר בדברים מסוימים לתת פרטים, ובדברים אחרים לא לתת פרטים. וזו בעיה קשה, בגלל למה לא פשוט לכתוב את כל הפרטים במפורש? למה לא, במקום פשוט לכתוב בסוכות תשבו 7 ימים, למה לא לכתוב בסוכות תשבו 7 ימים? והנה ההגדרה של סוכה, והנה מה שצריך לעשות בסוכה, והנה מה שלא צריך לעשות בסוכה, והנה מי שחייב והנה מי שפטור. למה לא לפרט? כי הרי התורה מפרטת בהרבה מקומות אחרים, כמו שהזכרתי בהקלטה האחרונה, כשזה נוגע לקורבנות ותורת כהנים, יש הרבה מאוד פירוט של מידות ומשקלים, של מה להקריב, מתי להקריב, איפה להקריב. יש המון פירוט בהרבה דברים, אבל בדברים מסוימים כמעט ואין מידע בכלל. תפילין, יש כל כך הרבה הלכות תפילין, אבל התורה רק מזכירה את המשפט הזה שוב ושוב, והאלה על ידך ולטוטפות בין עיניך, כן? אז זה לא נותן לי הרבה, כאילו, זה לא מגדיר מה זה תפילין, זה לא מסביר איך צריך ללבוש אותם, זה לא מסביר ממה הם עשויות, לא מסביר אפילו איזה פרשות יש בפנים, כן? אז למה לפרט דברים מסוימים, ודברים מסוימים לא לפרט בכלל, ואפילו לא להגיד שיש מצווה, למשל, כמו שהזכרתי, סוכות, אוקיי, לפחות אין לנו פרטים, אבל לפחות יש לנו אזכור של המצווה עצמה, שכתוב במפורש, בסוכות תשבו 7 ימים. יש דברים מסוימים שאפילו את זה אין לנו. למשל, קריאת שמע, לא כתוב בשום מקום במפורש שצריך לקרוא את הפרשה הבאה פעמיים כל יום. לא כתוב את זה. אז כביכול הרעיון הזה נמסר למשה כל הפרטים יחד, או את כל הפירושים יחד עם המצוות, זה קשה להכיל אותו, בגלל כפי שאמרנו, יש בעיה של עקביות. אז יבואו ויגידו, אוקיי, משה לא כלל את כל הפרטים בכתיבה, בגלל שהוא לא רצה שהספר יהיה ארוך מדי. אוקיי, אבל הבעיה היא הבעיה עם זה שהתורה לא מפחדת להאריך במקומות שכביכול אין צורך להאריך. למשל, כשהתורה מתארת את הציווי של איך לבנות את המשכן, זה תיאור מאוד ארוך בסוף חומש שמות. ובמקום לסיים עם ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה משה, או ככל אשר ציווה השם, או משהו כזה, התורה מפרטת שוב על כל פרט ופרט כמעט, חוזרת על הסדר של בניית המשכן, ואיך שציוו וכו'. ושוב, במקומות אחרים, התורה לא מפחדת להאריך במקום שבאמת מרגיש שלא צריך, ולכפול עניינים וכל מיני דברים כאלה, אבל כשזה מגיע למשהו נחוץ כמו איך לקיים מצוות סוכה, או איך לקיים מצוות תפילין,
התורה שקטה, כן? אז זה מרגיש כאילו העיקר חסר מן הספר. ושוב, זה מאוד קשה להכיל את העניין הזה שכביכול ניתנו מצוות, ניתנו פירושים, ואני חייב לעצור רגע. אוקיי, חזרנו. סליחה על זה. אז אני אחזור על מה שאמרתי, זה קצת קשה להכיל מהסיבה הזאת שניתנו מצוות וניתנו פירושים רק בעל פה על בסיס הבעיה הזאת. הבעיה נוספת שהצגתי פעם שעברה, ואני רוצה לחזור בי, כי היא לא בעיה אמיתית. אני אמרתי שקשה להאמין מבחינה היסטורית שעברו כל כך הרבה פרטים, כל כך הרבה מידע שהוא בעל פה מהזמן של משה. עכשיו, הבעיה הזאת היא לא בעיה, בגלל שהרמב"ם פותר את הבעיה הזאת מאוחר יותר, שהוא אומר במפורש הוא כותב במפורש בהלכה י"ג, ואנחנו נגיע לשם, אבל אני רק רוצה להדגיש את זה, שכל אחד ואחד היה כותב לעצמו כפי כוחו. אנשים היו כותבים תורה שבעל פה, לפי הרמב"ם. זה לא שהם לא היו כותבים, אלא שהם לא היו מפיצים את זה ברבים, את מה שהם כותבים. אז אם הייתה בעיה כזאת, בוא נגיד ככה, אם הייתה בעיה כזאת של לזכור כל כך הרבה פרטים בעל פה, זה לא משנה אם הפרטים, המקור שלהם זה מסיני, או אם זה חידוש רבני, כן? גם אם כל הפרטים חידשו אותם החכמים של כל דור ודור, אם לא היו כותבים אותם זה היה נשכח anyway, כי זה הרבה פרטים, אין מה לעשות, זה דברים נשכחים. אז הבעיה הזאת היא לא בעיה. אבל אז אני חוזר בי בבעיה הזאת שהצגתי בפעם שעברה, אבל אני רוצה כן להוסיף בעיה נוספת, והבעיה הזאת היא גם טקסטואלית, היא גם נובעת בעיה ספרותית שהיא נובעת מהכתוב בעצם. והבעיה היא כזאת: אין בתורה, לא כתוב בשום מקום במפורש רמז לזה שנמסרה גם תורה שבעל פה, רמז לזה שנמסרו פרטים שהם לא כתובים. למעשה די ההפך, בהרבה מקומות בתורה זה נראה דווקא שהשם אומר למשה תכתוב את זה, שים את זה על הספר, כאילו זה נראה שאת כל הפרטים החשובים נראה שהם כתובים. אז קשה מאוד, שוב, מבחינה טקסטואלית לפחות, להכיל את העובדה הזאת, שכאילו ניתנו הרבה פרטים, אבל אין רמז לזה, והפסוקים שהרמב"ם מביא בתור הוכחה, הם לא באמת מוכיחים את זה שיש משהו נפרד ממה שכתוב בספר שעבר בעל פה. הוא משתמש בפסוק הזה, אנחנו נראה את זה בעוד כמה הלכות, אבל הוא משתמש בפסוק הזה של את כל הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, אותו תשמרו לעשות. כבר אמרנו שהוא משתמש במילה מצווה כדי להגדיר את התורה שבעל פה, כי יש גם תורה ויש גם מצווה. תורה זה הכתובה והמצווה זה בעל פה, כי כשמצווים משהו מצווים אותו על פה. אז לפי זה הפירוש של הפסוק הזה הוא את כל הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם אותו תשמרו לעשות. הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם זה בעל פה, אותו תשמרו לעשות. אבל זה מרגיש קצת, זה לא מרגיש כמו פירוש חזק למדי, כן? זה דבר ראשון. ודבר נוסף הוא שהרי כל מה שהרמב"ם מנסה לעשות פה, מלבד זה שהוא מנסה להראות לנו איך התורה שבעל פה עובדת, ומה הכללים והיסודות והבסיסים של התורה שבעל פה, הוא מנסה להילחם פה בקראות. והבעיה היא שהרבה מהדברים שהוא אומר כאן, הם לא משכנעים מספיק אם אנחנו מנסים להילחם בקראות. אם אנחנו לוקחים אותם פשוטם כמשמעם, כמו שהוא הסביר את עצמו בהקדמה לפירוש המשניות, כן?
זה לא מספיק להגיד, כן, הוא עברה תורה שבעל פה, והנה כמה פסוקים שאולי סוג של רומזים לזה, וזהו, ופשוט תקבלו את זה. כי אני יכול לדמיין מצד הקראות, שהם יכולים להתלונן על זה שבעיקרון כל חידוש רבני, והרי יש חידושים רבניים, זה אנחנו יודעים, אנחנו לא מחביאים את זה, יש חנוכה, יש פורים, יש המון תקנות וגזירות שהן תקנות וגזירות רבניות, זה לא משהו שהוא עבר מדור לדור ממשה רבנו, אבל אני יכול לדמיין שקראי יבוא ויגיד, הכל זה חידוש רבני, אבל אתם תבואו ותגידו לי, לא, זה לא חידוש רבני, זה עבר בעל פה. אז אני אגיד, רגע, אבל תוכיח שזה עבר בעל פה, תראה לי איזה רמז בכתוב, אין, זה פשוט עבר בעל פה, פשוט תקבל את זה. אתה מבין, אני מקווה שאני מצליח להביע את מה שאני חושב. מה שאני מנסה להגיד זה שקראי, זה יכול להיות לא משכנע מספיק, לבוא ופשוט להגיד שיש דברים שעברו בעל פה ופשוט לקבל את זה. כי הרבנים האלה שרוצים להגיד לי שיש להם תורה שבעל פה, הם יכולים להגיד את זה על כל דבר שהם ממציאים. כן, תקשיב לנו כי זה עבר בעל פה מדור לדור. אוקיי, אבל איך אני יכול לסמוך עליכם, כן? עכשיו, אני לא אומר את זה, שוב, זה לא אני, זה לא מעצמי כמובן, יש בעיה עם לחשוד בחכמים, כי אם אנחנו חושדים בהם, אז אנחנו בעצם חושדים בכל המערכת, כן? אבל אני אומר, מצד הקראים, אני מבין למה זה עלול להיות לא משכנע. ולכן, בגלל הבעיות האלו, אני חושב שייתכן לפרש את הרמב"ם, יכול להיות שהוא יתכוון ככה, אבל יכול להיות שהוא לא יתכוון ככה. יכול להיות שאני סתם חושב יותר מדי מעבר למילים שלו, אבל אם הוא יתכוון לזה מה טוב ומנעים, ואם הוא לא יתכוון לזה, עדיין אני חושב שזה תיאוריה שהיא יכולה להיות תיאוריה חזקה. שוב, שהמשמעות של בפירושן ניתנו, זה השם נתן למשה רק דבר אחד בתכלס, אם רוצים להסתכל על זה מבחינה היסטורית. הוא נתן לו את התורה. התורה שמשה רבנו כתב והעביר ומסר הלאה. רגע, חייב לעצור עוד פעם, סליחה על ההפרעות. אז נחזור לעניין, שהמשמעות של בפירושה ניתנו אולי זה הייתה תרבות שבה בני ישראל ומשה רבנו היו חלק ממנה אז, וכמו כל תרבות היו מושגים, היו סלנגים, היו כל מיני דברים בתרבות שהם פשוט הבינו בהיותם חלק מאותה תרבות, שכשקוראים משפט כמו בסוכות ישבו 7 ימים, בשבילם בתרבות שלהם זה היה מובן מאליו מה זה אומר, ובשבילנו בתרבות שלנו, שאנחנו לא חלק מאותה תרבות, אנחנו לא מבינים את זה, אז אנחנו צריכים פירוש. אז אני לא משוכנע, על פי התיאוריה הזאת, אני לא משוכנע בהכרח שכשהשם אמר למשה בסוכות ישבו 7 ימים, הוא אחר כך גם לחש לו, by the way, זה אומר א', ב', ג', ד'. לא, אלא כשהוא אמר בסוכות ישבו 7 ימים, בפירושן ניתנו. זה כבר היה מובן מאליו הפירוש. זאת אומרת, המצוות ניתנו בתוך הפירוש, כלומר, בתוך אותה תרבות, בתוך אותה תקופה היסטורית שעל פיה פשוט הבינו את הדברים. וזה מאוד מסביר למה התורה מפרשת דברים מסוימים ודברים מסוימים לא. הדברים שהיא לא מפרשת זה פשוט כי הם הבינו את זה, זה היה חלק מהתרבות שלהם, והדברים שהיא כן מפרשת זה דברים שאולי לא היו חלק מהתרבות שלהם, וזה דברים שהיא הייתה צריכה לחדש ולהסביר איך לעשות בדיוק. אני יכול לדמיין למשל שבמצרים זה ידוע, עבודת הקודש של הגויים, של המצרים, הייתה שמורה לכהנים. זאת אומרת, זה היה סוג של סודי. האדם הממוצע לא היה יודע מה מתרחש בתוך המקדשים של האלילים. רק הכהנים שהיה להם מעמד חברתי גבוה, הם היו יודעים איך לקרוא, הם היו יודעים איך לכתוב, הם היו יודעים מה העבודה, איך עושים את כל הדברים האלה.
אז לאדם הממוצע במצרים, וזה כולל את עם ישראל, לא היה להם ידע של איך עובדים במקדש. כן? אז לכן דברים כאלה התורה צריכה לפרש ולהסביר ממש כל צעד וצעד איך עושים, כמה נותנים, מה הקורבן, איך שוחטים אותו וכו' וכו'. כי זה משהו שהוא לא בהכרח היה ידוע להם בתור אנשים ממוצעים. אבל דברים כמו סוכה למשל, שאולי זה היה משהו שהם פשוט הבינו מה זה אומר, אז לא היה צריך לפרץ בדיוק מה המידות. אז עד כאן חזרה למה שאמרנו בפעם שעברה, רציתי רק לחדד את מה שאמרתי קודם, ולחזור בי על הבעיה שהצגתי בפעם שעברה, שהיא לא בעיה. אני לא יודע אם שווה שנמשיך להלכה הבאה, נראה לי שנעצור כאן ככה שלא יעיק עלינו יותר מדי חומר. אני רק רוצה לחשוב רגע לפני שאני סוגר, לחשוב אם היה עוד דבר אחד אחרון שרציתי לומר בקשר להלכה הראשונה. אני מניח שאני רק אסכם במה שסיכמתי בפעם שעברה, שגם אם זה לא מה שהרמב"ם מתכוון, התיאוריה הזאת שהצעתי, זה עדיין עובד לאותם מטרות שהרמב"ם, שבגללם הרמב"ם כותב כאן מה שהוא כותב, כן? מה שהרמב"ם מנסה להגיד שוב בזה שהיה תורה שבעל פה ונמסרו כל הפרטים וכו', זה כדי לסתור את הקראות ולהגיד אתם לא יכולים להמציא פירושים, יש פירושים מקובלים. אז אני רוצה להציע שגם לפי התיאוריה שלנו זה עובד אותו דבר, כי זה בא לומר אתה קראי, אתה לא יכול לבוא ולקרוא את התורה איך שאתה רוצה, ולהבין את זה על בסיס כביכול הפשט של המילים, במרכאות אני אומר פשט, במשמעות המילולית או הלקסיקלית של המילים. זה לא עובד ככה, כי יש תרבות מאחורי המילים, שיש תרבות מקורית שדרכה הבינו את המילים, שדרכה הבינו את המצוות, ומה שהרבנות עושה, זה פשוט מעבירה איך המשמעות של המילים שומרה, ואולי כן, אולי השתנתה במהלך הדורות, אבל היא השתנתה על בסיס ההבנה יותר כללית של הספר, ההבנה יותר כללית של הדת, כי הם שימרו, לא בהכרח הם שימרו את האופן הפרקטי שבו כל מצווה ומצווה נעשתה, אלא הם שימרו בהרבה מקרים דווקא יותר את המהות של כל מצווה ומצווה, ועל פי זה יכול להיות שהשתנה המראה החיצוני של המצווה, אבל המהות של המצווה, הרעיון שהמצווה מנסה להביע, השתמר לפחות על פי הרבנות, ולכן אנחנו הולכים על פי הרבנות. לא בגלל שהם בהכרח מייצגים איזו אמת איזו אמת שהועברה ממשה רבנו, נמסרה ממשה רבנו והלאה מלפני 3,000 שנה, וזה עבר בעל פה, בשקט, איך אומרים, בקבלה או באופן כזה או אחר, אלא פשוט בגלל שיש תרבות מסוימת שדווקא לה ניתנה התורה, ואנחנו צריכים לשמר את התרבות הזאת, ואנחנו לא יכולים פשוט להמציא המצאות על הדרך. ובהרבה מקרים מה שקורה זה שקראים יגידו, התורה לא מפרטת איך לעשות את המצווה הזאת, והתורה לא מסביר איך לעשות את זה, אז מה שזה אומר זה שאפשר לעשות את זה איך שרוצים. אז אני בא ואומר לא, זה לא אני ראיתי וידאו של איזה רב קראי שאמר שבסוכות ישבו 7 ימים, כל אחד יכול לעשות סוכה איך שהוא רוצה, כי התורה לא פירטה. אז לכן אפשר לעשות מה שרוצים. וזה פשוט לא נכון. כן, על בסיס מה שאנחנו קוראים פה ברמב"ם. לא, אתה לא יכול. כי בתרבות שזה ניתן, סוכה זה היה משהו מאוד ספציפי. כן?
יכול להיות שבמהלך הדורות איבדנו את המשמעות של סוכה, ודווקא החכמים והסופרים והאנשי כנסת הגדולה, או אנשים שהיו במהלך הדורות שהיו מנהיגי העם, הם דווקא שימרו חלקים או את כל המהות של המצווה, והם העבירו את זה אלינו בצורה שזה עכשיו. יכול להיות שהם חידשו כמה דברים, יכול להיות שהם קבעו מחדש כמה דברים, אבל העיקר של המצווה, הצורה העיקרית, הכללית, שבה אנחנו רואים אותה מתבטאת היום, זו הדרך הנכונה לעשות את זה. כי זה חלק מאותה תרבות, זה חלק משרשרת של מסורה שעברה מדור לדור, ואנחנו נראה בפרקים הבאים, אני מתכוון בהלכות הבאות, אנחנו נראה שהרמב"ם מדגיש לא בהכרח את התוכן, למרות שהוא כן מדגיש את התוכן, אבל הוא מדגיש יותר מהתוכן כביכול של התורה שבעל פה, יותר מהתוכן הוא מדגיש דווקא את השרשרת של הסמכות. כן, אני רוצה להדגיש את זה שתורה שבעל פה חשוב התוכן כמובן שעובר מדור לדור, אבל יותר חשוב מהתוכן, כי לפעמים תוכן עובד, לפעמים שוכחים וכו'. יותר חשוב מהתוכן זה הסמכות, שיש שרשרת של סמכות שבאה ממשה רבנו והלאה, בכל דור ודור היה גוף סמכותי של חכמים או של כהנים או לא משנה מה, של מנהיגים בעם, ששימרו, לפחות הם שימרו את המסורת הזאת של הסמכות של התורה שבעל פה, והם יכלו לקבוע את משמעות המצוות במידת מה. כמובן שזה לא סותר את מה שכתוב בתורה וכו' וכו', אבל הרעיון נשאר אותו דבר, שאפילו אם זה לא באמת דעתו של הרמב"ם, זה עדיין, אנחנו עדיין מגיעים לאותן תוצאות, שהקראות היא בעצם טעות, והרבנות היא הדרך, לא רוצה להגיד הדרך המקורית, כי על פי התיאוריה שלי זה לא עובד, אבל היא הדרך הנכונה והיותר סמכותית לקיים את תורת משה. עד כאן. בעזרת השם מחר נמשיך להלכה ב'.